תודה רבה. אני אדבר בעיקר על הטיפול באופיואידים בילדים עם acute pain, ואני דבר ראשון רוצה להגיד שיש עבודות שמראות שמבחינת ההשוואה למבוגרים, ילדים מטופלים פחות לכאב חריף למבוגרים. ולמה זה? ב-2001, American Academy of Pediatrics ו-American Pain Society יצאו באיזשהו נייר עמדה שדיבר על מיסקונספשן שקשורים לטיפול בכאב בתינוקות, ודיברו על חמישה דברים. אחד זה, עדיין ישנם אנשים שחושבים שתינוקות כואב להם יותר. אנחנו לא ניכנס לעומק לנושא הזה, אבל הנושא של כאב בתינוקות הוא מאוד מאוד, מאוד מורכב יחסית למבוגרים, בכמה מישורים. רק תחשבו על זה שלמשל ברית מילה שאנחנו עושים כל יום היא אנטיטי נפרד לפני עצמו, ובדרך הרגילה שבה היא נעשית ברוב המקרים במדינת ישראל ללא טופיקה אנג'יזיה וכאלה, היא מאוד מאוד כואבת. יש פה פרדוקס לא פשוט לגבי הטיפול בתינוקות בכאב בכלל, בעיקר בילודים. זה דבר אחד. דבר שני, יש איזשהו חוסר הצלחה בערכת כאב. ערכת כאב בתינוקות היא לא רוטינה עדיין, לצערי, ברוב המחלקות במדינת ישראל, והיא עדיין לא נעשית ברמה המתאימה. ויש גם חוסר של ידע אצל הרבה מאוד אנשים, פה אין הרבה רופאי ילדים, אבל רופאי ילדים הם פחות מתעסקים בזה ביום יום, קצת חוששים מזה, ויש אנטיטי שלם שנקרא מורפין פוביה, וזה, יש פוביה. אנשים שמתעסקים עם רופאים, כי ילד הפסיק לנשום, ומישהו, וכל בית חולים היה את המקרה של התינוק שקיבל מהאמפולה, קיבל 10 מיליגרם מורפין בטעות, והפסיק לנשום, ולמה נתנו לו וכאלה. כמובן החשש מדיכוי נשימתי, ובכלל כל העניין הזה שאומרים שימה זה גובר, זה לא חמורה, זה בוחק, זה בריא, וכל מיני כאלה. לא פשוט כל נושא של טיפול בכאב. טיפול בכאב מתחיל בהערכת כאב, אז בעוד שמבוגרים, אין שום בעיה, הבן אדם אומר כואב לי ודורש את הטיפול הרבה פעמים, ואפשר לעשות הערכת כאב בצורה מאוד מסודרת, כי אתם יודעים כולכם שהכאב הוא סובייקטיבי. בתינוקות זה הרבה יותר מורכב. אנחנו משתמשים ברמב"ם לשלושה סוגי כאב אצלנו במחלקה. בתינוקות שהם לא ורבליים, אנחנו משתמשים בכלל, שהוא אחד המוכרים והידועים שעברו ולידציה. שלפיו אנחנו יכולים לקמת כתינוקות יותר צעירים. בין גיל 3 ל-7, אתם מכירים את הסרגלים האלה, אנחנו משתמשים בסרגל פרצופים ואחר כך בסרגל בבס. עכשיו תראו, אני לא סתם אומר לכם את זה, יש פה שתי נקודות מאוד מאוד חשובות בנושא של הערכת כאב בילדים. המון מקומות אומרים למה בכלל לעשות את זה, הוא סתם בוכה וכל מיני כאלה, אבל שני דברים אני רוצה להגיד לגבי זה. אחד, כל הסרגלים עברו ולידציה, כולם תקפים וכולם מהימנים, זה נבדק. זה אומר לא רק שזה באמת מראה את הכאב שהתינוק חש, אלא גם בעיקר זה מדבר על זה שיש לנו inter-rater reliability. לא ייתכן מצב שבו, ואני ראיתי זה קורה, שבו ילד מתאשפז, נגיד, בשל התקף של sickle cell crisis, sickle cell anemia, ומטופל בדריפ מורפין במחלקה, ופעם אחת עוקב אחרי הערכות הכאב שלו, אז פעם אחת זה 2, ופעם אחת זה 8, ופעם אחת זה כאן וכאן, כי מישהו הסתכל ואמר, ולא לקחו, לא עשו מדד אמיתי. ברגע שמשתמשים בסרגל, אנחנו בעצם מקבלים את המיימנות, ואז את אותה הערכה תעשה כל אחות או רופא וכאלה. ודבר שני, זה לא כל ילד שמצביע על כאב 10, צריך ישר להתחיל את הפה, בו נכנס פה גם איזושהי הערכה של הרופא או אחות או מישהו אחר, ואפשר לחזור את זה בעוד כמה דקות. אבל חייבים להשתמש בערכת כאב. זה כמו ללכת, לא לעשות קבוע ערכות כאב בילדים, זה לא כואב לאף אחד. וזה נושא מאוד, מאוד לא פשוט. כמו שאמרתי, כל סרגלי הכאב הם תקפים ונאמנים, וחייבים להשתמש בהם, וחשוב נורא להשתמש בהם. אגב, יש גם הנחיות של משרד הבריאות בעניין הזה, וזה נדרש. עכשיו לגבי אופיואידים, אצלנו במלר"ד. קודם כל, זה מופיע כחלק מההנחיות הכלליות, ב-2010 כבר יצאו הנחיות של המועצה המדעית בנושא הזה, ואופיואידים נמצאים שם בכאב דרגה 9-10 וכדומה. ואנחנו משתדלים לעקוב כמובן אחרי ההנחיות במבוגרים, ואחרי ההנחיות של ה-WHO לגבי mild, moderate ו-severe pain.
ולא ייתכן מצב שבו ילד עם severe pain לא יטופל לפחות כמו מבוגר. זאת אומרת, יקבל תרופה אופיואידית. מה יש לנו סך הכל בפועל מבחינת כאב חריף? עם איזה כלים אנחנו משתמשים היום? אצלנו רוב הטיפול הוא על ידי אוקסיקודון, על ידי אוקסיקוד פומית. יש מחלקות, למשל סורוקה כאלה, שמשתמשים בטרמדול, גם אפשרי. ומבחינת מתן אורלי של תרופות אופיואידיות, בעצם אין לנו עוד כלי. אלה הכלים שיש לנו כרגע. אצלנו אנחנו משתמשים בזה בכאב בינוני או כאב עצים. למתן פומי, אפשר גם בטיפות וכן הלאה. אם אני מראה לכם שנייה את האלגוריתם המקובל, פחות או יותר, אני מקווה שאתם רואים את זה. הטרמדול אצלנו אנחנו כמעט ולא משתמשים, אבל אנחנו משתמשים הרבה מאוד, סליחה, באוקסיקודון. ואתם רואים, הערכת הכאב היא למעלה, או וס, לפי גיל, או פן, או פאשר פן, או הערכת כאב בפרצפים, או פלאק, לפי גיל, ואז אנחנו נותנים את הטיפול המתאים, וכמובן שיש קונטרדיקציות וכן הלאה. אין כמעט סיבה, אם ילד בא עם שבר, למשל, הסיבה הכי שכיחה זה שבר בגפה, אין סיבה לילד שיש לו כאב בדרגה גבוהה, לא לתת תרופה אופיואידית, כבר מסמוך לקבלה שלו. אלה הפרוטוקול, זה פרוטוקול פחות או יותר שמקובל גם במחלקות אחרות. הבעיה היא ההטמעה שלו לאורך הזמן. לגבי מתן תוך ורידי או פרה-אנטרלי של אופיואידים בילדים, אז אם אנחנו מסתכלים על ההנחיות ב-2010, מדובר על שתי תרופות בעיקר. תרופה אחת זה כמובן טרמדול IV, אפשרי, או מורפין. עכשיו, זה נראה לכם מוזר, יש לנו מורפין, יש לנו תרופה מצוינת לכאב, אבל נורא נורא קשה, לפחות אני כשאני התחלתי לתת מורפין, למשל, לילדים כאב בטן חריפה. זה לא היה פשוט, משום שהיה התנגדות מאוד גדולה מצד הכירורגים, כי חשבו שאולי זה ימסך אפנדיציטיס, וכאלה למרות שאין עבודה שמראה את זה בדיוק ההפך, עבודות מראות שיותר קל להבחן אפנדיציטיס תחת טיפול אנרגטי במורפין. אבל אז עוד לא היו את כל העבודות וכאלה, והילד היה מתפתל במיון, והמחכים מחכים מחכים מחכים. אז זה לא כל תרופה קל לתת אותה. לי למשל, באופן אישי, היה הרבה יותר קל. המקרים היה לתת טרמדול, כי זה היה accepted, הרבה יותר טוב על ידי הכירורגים בזמנו. והטיפול הנגדית היה עולם. לא לתת טיפול, זה מאוד מאוד בעייתי. היום חזרנו כמובן למורפין, שהיא התרופה הוותיקה והטובה, והיא בטוחה, ואנחנו משתמשים בה די הרבה. אבל התרופה הכי חשובה בעצם, בכאב בעוצמה מאוד מאוד גבוהה, שאנחנו רואים את זה לא מעט בתינוקות ובילדים, בעיקר בטראומה, בעיקר בכוויות, שברים וכדומה, היא פנטניל. פנטניל, ויש על זה עבודות די יפות, מבחינה אנרגטית היא פוטנטית, לפחות במורפין, כנראה יותר. זמן התחלת האפקט האנרגטי שלה מהיר יותר. אתם זוכרים, כשאתה נותן מורפין, עד שאתה רואה באמת אפקט אנרגטי, לוקח רבע שעה בעצם. עכשיו, ילד שיש לו כאב דרגה 10 והוא סובל נורא, אתה רוצה התחלת כאב אנרגטי די מהר, ולכן ברפואה תחופה זה כלי נהדר, כי פה תוך 2-3 דקות אנחנו מתחילים לקבל אפקט אנרגטי. באוסטרליה נותנים מורפין כבר ב-EMS, בדרך, ואנחנו יכולים לתת את זה גם אינטרנזל, תכף נראה לכם את הפרוטוקול אצלנו. פנטניל גם נכון יותר מבחינת לחץ דם ויציבות המודינמית, ולכן היום זה כלי נהדר לטיפול. כאמור, היעילות של IV מורפין ואינטרנזל פנטניל בעצם זהים. זאת אומרת, אנחנו די הרבה ניתן היום, כבר נותנים אינטרנזל פנטניל, פעילות מהירה מאוד, בטוחה מאוד, ובעיקר בילדים שאנחנו עוד לא עושים להם את ההבחנה בחדר אלם, ואנחנו לא רוצים לדרדר אותם אמודינמית, זה יהיה התחלת הטיפול היעילה יותר. צריך גם לזכור שלפעמים להרכיב עירוי לילד זה בעייתי. אנחנו משתמשים היום, תסתכלו פה, באטומייזר, שרב הברכה התחלת השנה, כבר עבדנו על זה איזה שנה, אטומייזר, אתם יודעים, זה השפריצר הזה שאפשר לשים אותו בקצה של
של המזרק, ואז הרבה יותר נוח ונעים לתת את זה לתינוק, לא צריך להשכיב אותו ולזרזף לו לאף, אלא אפשר לידיים של ההורה, או במצב חצי שכיבה, לתת את זה בספרי לאף. מה עוד שאני אומר? רוב הספיגה היא באזור הקדמי יותר של האף, ולא באזור האחורי, שהוא בולע וכאלה. אז היא התרנה זה פנטניל, זה דרך מאוד מאוד יפה לטפל בכאב בתינוקות ובילדים. אנחנו משתמשים בזה הרבה מאוד. כמו שאמרתי, העבודות הכי גדולות הראשונות היו עבודות מאוסטרליה, שעוד. המינון זה בערך, המינון המקובל לפי העבודות זה 1.5 מייקס לקילו, וזה המינון המקסימלי. אנחנו מקבלים תחת פנט מאוד מהיר, ומיד אחרי זה אפשר לטפל. תדמיינו את הילד עם הקביעות, שצריך להחליף לו עכשיו להחליף לו חבישות וכאלה, ישר די קרוב, די סמוך למה שהוא מגיע, 2-3 דקות אחרי זה, אתה רואה תינוק רגוע ולא כאב. עוד דבר חשוב, כמובן, יש לנו אנטידוט יעיל, וזהו. עכשיו, האופציה השנייה זה לתת כמובן IV פנטניל, ואם יש לנו כבר וריד, אז למה לא? זה בדרך כלל יהיה הפעילות בחדר הלם, בילדים פחות יציבים. ויש לנו את המורפין בילדים אחרים. המורפין, כמובן שהתחלת הפעולה שלו תהיה יותר איטית, משך הפעולה שלו יותר ארוך, הסייפטי בעצם ששניהם אצלנו הוא זהה. כמובן חשוב להגיד גם שזה לא כל הטיפול בכאב, הטיפול בכאב מתחיל בשברים, בקיבועים, קיבוע מפחית כאב בצורה מאוד משמעותית, הרבה לפני הפרמקולוגיה, וזה מאוד מאוד חשוב לא להתעלם מזה, להתחיל בזה, ערכת כאב, קיבוע, ומיד אחרי זה לעבור לתקופה אופיואידית, אם הילד בכאב, בסיביר פיין. על מה מדובר? בדרך כלל מדובר על טראומה, כמו שאמרתי, על כוויות ועל כאב פריטוניאלי. אלה רוב הילדים שאנחנו רואים. אני אומר לכם, יש גם פאץ' פנטניז, ויש טיפול כרוני בתרופות אופיואידיות במחלקה המטו-אונקולוגית, וזה אני לא... או פוסט-אופרטיב פיין עליו, אני בכלל לא רוצה לדבר, אני לא מומחה התחום הזה. אנחנו בעיקר מתרכזים כרגע בטיפול הזה. התרופה שהכי הרבה שכיחה אצלנו זה אוקסיקוד. ואני עוד אגיד עליה כמה מילים עוד כמה דקות. לגבי תינוקות צעירים, פה צריך באמת להיזהר. אנחנו יודעים שיש בעיה עם הפינוי של התרופה מהדם, של התרופה האופיואידית, בעיקר בגלל שזה דורש גלוקורוניזציה, אז יש גם פינוי קהילתי לתרופות אופיואידית, לכן אנחנו צריכים טיפה להיזהר. עכשיו, מתי זה בא לידי ביטוי במרד? לא הרבה תינוקות בגיל ילוד, או תינוקות מאוד מאוד צעירים, מקבלים אופיואידים בדרך כלל, כי אין הרבה טראומה בגילאים האלה, ואין הרבה כנראה כאב במיון, בגיל הזה. מה כן אנחנו רואים לפעמים? תינוקות שבאו אחרי ברית מילה לא מוצלחת, ועכשיו צריך לצרוב כלי דם וכאלה, או החזרה של הרניה, אנחנו אז נצטרך כן להשתמש בתרופה אופיואידית, ואנחנו נעשה את זה כמובן תחת... ניתור, ומי שעושה את זה זה אנשים כמובן בלב, ידע מתאים, אמור, כשכאן הפסקת הנשימה היא כמעט goes without saying. אז פה צריך להיזהר, אנחנו יודעים את זה. אני לא אדבר כרגע על פגים, זה תחום בפני עצמו, אבל גם שם הפרמקוקינטיקה שונה. אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי אופיואיד אנלג'יזיה ואתניסיטי. כמה מילים זה חשוב לי, כי היה פה לפני כמה חודשים, אחרי מבצע צוק איתן, היה פה, ההנהלת בית החולים הזמינה את ה-Chief Editor של Lancet, והוא נפגש, ריצ'רד אורטון, והוא נפגש עם כל מיני אנשים בבית חולים, ועבר במחלקות, ואחר כך בא ואמר, זה מאוד מפתיע אותי שאתם מטפלים בצורה שווה בין יהודים לערבים, אני לא ידעתי שזה ככה. מה שלנו נראה בכלל בנאלי, זה לא כל כך ברור לאדיטור של לנסט, לא תגיד לאיזה מישהו שהוא לא זה. ואז היה לנו רעיון, ראינו בספרות, יש ספרות לא מעטה על זה, אני לא יודע כמה אתם יודעים, על הקשר בין אתניסיטי לאופיואיד אנלג'יזיה. בארצות הברית יש עבודות שראו שבלאקס והיספניקס במקומות מסוימים, לא בכל ארצות הברית, בבתי חולים מסוימים, מטופלים פחות בתרופות אופיואידיות. כלומר, יש איזשהו קשר לאתיקה עקיף, אבל לאתניסיטי בצורה ישירה, לאופיואידים. אז אמרנו, אוקיי, אז בואו נבדוק מה קורה אצלנו בין שני האוכלוסיות העיקריות, שזה יהודים וערבים, האם יש הבדל במתן אופיואידים בין הילדים היהודים והילדים הערבים שמגיעים אלינו.
אז עשינו מחקר שהוא רטרוספקטיב, קייס קונטרול, על 4 שנים אחורה, על 4 שנים אחורה, כדי לבדוק מה קרה בכל השנים האלה אצלנו. אי אפשר פה לשנות את הנתונים, אלה הנתונים, וזה יכול להיות מאוד מעניין. אז תראו, מה שראינו זה ש... היו 12,000 ילדים בשלוש שנים האלה. בסופו של דבר הגענו ל... אתם רואים איפה שזה מסומן שם, ל-3,782 ילדים שהגיעו עם שברים. הסתכלנו רק על פציעות משברים, כדי להגיע כמה שזו לאוכלוסייה הומוגנית, שפחות או יותר שתי אוכלוסיות שוות. ומצאנו שמתוך ה-3,782 ילדים פצועים שהגיעו לטריאז' עם שברים בגפיים, היה לנו בערך 1,200, לא בערך, אלא שליש, שני שליש, כלומר 1,245 ממוצע ערבי, ו-2,537 ממוצע יהודי. איך מתחלק הטיפול בהם? אתם רואים פה למטה, הרוב קיבלו אוקסיקוד, 502 פה קיבלו אוקסיקוד, ופה קיבלו 288, ואז אנחנו גם הלכנו להסתכל מאיפה הגיעו כל השברים האלה, מבחינת התפלגות של השברים, לראות שמדובר בשתי אוכלוסיות שהן פחות או יותר זהות בכניסה למיון, ואתם יכולים לראות, לא כך רואים איזה טוב פה, שמבחינת אחוזי השברים בפמור ושברים בטיביה ודיסלוקציות, זה זהה. הלבן זה ילדים מהמגזר הערבי, והשחור זה ילדים מהמגזר היהודי, ואין הבדל ביניהם בגדול בהתפלגות השברים. זאת אומרת, אנחנו מדברים על שתי אוכלוסיות של ילדים עם פציעות בגפיים, בסדר? שהגיעו למלרד שלנו, אוכלוסייה אחת עם המגזר הערבי ואוכלוסייה אחת עם המגזר היהודי, ועכשיו אנחנו בודקים את כל, את כל הפרמטרים של אופיואיד אנלג'יזיה לגבי הילדים האלה. לא רק את התרופה, אלא גם את המינון וזמן המתן ודרגת הטריאז' וכאלה. ומה שאנחנו רואים, אגב, מה שעוד מאוד חשוב לראות פה, כדי שלא ייכנס איזשהו קונפאונדינג למחקר, זה מי האחיות שנתנו מי למה. ואז ראינו שמתוך 17 אחיות שעשו טריאז' ונתנו את התרופות, זה החלוקה אצלנו במיון, 12 ממוצע יהודי ו-5 ממוצע ערבי, והחלוקה ביניהם, תסתכלו למטה, odds ratio, היא זהה. Equal proportion of Jewish and Arabic nurses בשתי הקבוצות, בקבוצה שנתנה תרופות אופיואידיות לילדים, ותרופות אופיואידיות לילדים יהודים וילדים ערבים. ואז מה אנחנו מסתכלים בסוף? עוד דבר מאוד מעניין אגב, זה הסתכלנו מה קרה בתקופת צוק איתן, או שוב אורחים, בתקופת המלחמה הארוכה שהייתה פה בקיץ האחרון, האם היה הבדל במתן התרופות האופיואידיות בין שני המגזרים, כאשר הלבן כמובן עוד פעם זה המגזר הערבי והשחור זה המגזר היהודי, ואנחנו בגדול כבר בהסתכלות ראשונה רואים שאין הבדל. בהסתכלות יותר מעמיקה, מה שאנחנו רואים זה, תסתכלו למעלה, שהסיכוי לקבל תרופה אופיואידית, איך חשוב? הסיכוי לקבל תרופה אופיואידית, זה יותר נוח לי, שזה חמישית, ופה גם חמישית, הוא זהה בין הילדים מהמגזר היהודי למגזר הערבי, אין הבדל ביניהם בסיכוי לקבל תרופה אופיואידית. עוד דבר, דרגת הכאב יצאה ממש כמעט זהה בין שתי האוכלוסיות, המינון של האוקסיקודון הוא זהה בין שתי האוכלוסיות, הזמן מרגע שהילד נרשם במיון ועד שהוא קיבל את התרופה האופיואידית הוא זהה בין שתי האוכלוסיות, וגם דרגת הטריאז, זאת אומרת זמן ההמתנה לרופא, זמן ההמתנה שאחות קובעת אותו בין שתי ילדים הוא זהה בין שתי אוכלוסיות, זאת אומרת, וגם בתקופת המלחמה עצמה אנחנו רואים כמה ילדים הגיעו עם שברים וכמה ילדים קיבלו אוקסיקודון, ומה אחוז הילדים שקיבלו בין שתי אוכלוסיות, וגם פה לא היה הבדל. זאת אומרת, שורה תחתונה, אין הבדל באופיואיד אדמיניסטריישן בין שתי המגזרים האתניים, ומה שזה מרמז זה ש אצלנו במחלקה אין הבדל בין זה. זה כנראה מובן מאליו למי שעובד אצלנו, אנחנו יודעים את זה. זה לא מובן מאליו כמו שאני אומר לאנשים שלא נמצאים בארץ וחושבים שיכול להיות הבדל פה כמו בין שחורים ללבנים בארצות הברית. וזה, כל זה בזכות בעצם הצוות הסיעודי שלנו, שהוא זה שנותן את הטיפול כל הזמן. זהו, אז תודה רבה לכם.